פתאום זה בא ומתבהר, ולעצמי אני אומר, לא, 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 תנצחו אותי, לא מנצחים אותי כל כך מהר. אנחנו אוסף של ארגונים ציוניים, ישראל שלי, אם תרצו, בני עקיבא. ארגנו דרך הפייסבוק הפגנה שאומרת, כן, המחאה צודקת, תנו לנתניהו לעבוד. מדינת ישראל, ואתה מסכים איתי על זה, אני בטוחה, היא מדינת הלאום היהודי. חובתנו המוסרית לעזור לפליטים, אבל לא למאגרי עבודה, ואנחנו לא יכולים לפתור את כל התחלואים של מדינות האפריקה. לפני ספטמבר, אתה אמרת את הדבר הבא, בעניין הצונאמי. אנחנו בספטמבר נראה תמונות של מיליוני מפגינים נורים על ידי חיילי צה"ל. לא היה ולא נברא, זאת אומרת לא צריך לפחד. אז לא יגיד לך. לא צריך לפחד. שיהיה לו, אני יודעת שבזמן מלחמה, בחמאס לא צריך לראיין את החמאס. אז זה עמדה שבזמן מלחמה אתה לא מראיין את האויב. בזמן מלחמה, מה שתחנה צבאית צריכה לעשות זה לחזק את הלוחמים. עם ישראל הוא מגוון. יש בו חרדים, דתיים, חילוניים, ספרדים ואשכנזים, מתיישבים, תושבי פריפריה ואנשי מרכז הארץ. ימין ושמאל. זהו פסיפס מרתק שמרגיב את העם הזה. לא ככה תקשורת, כאן אין פסיפס. כאן כל האבנים צבועות באותו צבע. סך הכל בבית היהודי יש מקום גם לחילונים. דרך אגב, קיבלתי תגובות מדהימות, הייתי יכולה להעביר לחיים אם שהיית רואה איך אנשים ממש מתרגשים מזה. אנשים דתיים מתרגשים מזה שחילונים נכנסים למפלגה. לא, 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 תנצחו.